ערפל הקרב סמיך יותר ביום ה-25 למלחמה, כשכוחותינו מעמיקים עוד ועוד בתוך התמרון הקרקעי, אל תוך הרצועה, בדגש על עזה, העיר, תכף תראו, ומנהלים קרבות עזים מול האויב. התמונות האלה שאתם רואים עכשיו, שדובר צהל מפיץ היום, מלמדות על ההתרחבות של הפעולה וההתבססות בתוך שטח הרצועה. כל מה שנתאר כאן בדקות הקרובות הוא מידע גלוי שמשודר גם ברשתות הערביות, שם הוא כמובן מטובל בנרטיב שקרי והרבה מאוד לוחמה פסיכולוגית, אבל שמנקים את כל זה, זו פחות או יותר תמונת המצב, ואני רוצה להדגיש שכל מידע שגלוי לאויב במחילות, אגב גם נסראללה רואה את זה בבונקר שלו בבירות, ושום דבר שנתאר כאן לא מסכן חלילה את כוחותינו. אז המצלמות של אל-ג'זירה מרחוב אל-קודס, פינת ג'מאל אל-נאסר, משדרות לחימה עזה בתוך העיר. כאן מכוונות צפונה, אתם רואים כאן הרבה אש והרבה ארטילריה, שריון וחיר, גם כמו שדיברנו קודם באולפן, הרבה כלי טיס שמרחפים ומסייעים לכוחות על הקרקע. תראו את האש מיד לכל אורך הגזרה, אולי תת קרקע, אולי חוליות שמנסות לשגר. לפי הערבים, הקרבות הגיעו עד לרחוב מספר 10 בעזה, אבל לא רק שם. בערוץ הקטרי מתרגמים על מפה את מה שרואים מהמגדלים שם ומהקרקע. שימו לב. هذه مسارح العمليات الجيش الإسرائيلي يحاول السيطرة على هذه المنطقة وهذه هي مناطق التوغل الرئيسية له يحاول قطع هذه المنطقة الجنوبية وهذه هي مناطق التوغل الرئيسية له نتحدث عن محور صلاح الدين الذي يربط الشمال بالجنوب ونتحدث أيضا عن محور أو شارع الرشيد الذي يربط الشمال بالجنوب من جهة البحر هذه هي مسرح العمليات الآن الحديث يدور بعد عملية يوم أمس عن وصول قوات الاحتلال يوم أمس إلى محور صلاح الدين وقطعها لمحور صلاح الدين في المنطقة الجنوبية من مدينة غزة شمالي جحر الديك جنوبي أطراف حي الزيتون اليوم تقدمت آليات الاحتلال لتصل إلى هذه المناطق وتصل إلى منطقة مستشفى الصداقة التركي في هذه الزاوية بحيث أنها باتت تبعد هذه المسافة عن شارع الرشيد أو عن البحر نتحدث عن حوالي كيلو ونصف عن البحر في... כן, אז בכל המחומות האלה קרבות עזים שצהל מנהל והלחץ שהוא מגביר כל הזמן גובר גם בסביבות בתי החולים, כבר לא בסביבות אלא ממש על המבנים. אתם רואים כאן את בית חולים אל-קודס במערב העיר עזה, מחסנים שיחסנו אמל"ח ומחבלים שחטפו פגיעה משמעותית. אתם יכולים לראות לילה קודם מיד איך חוטף בית החולים האינדונזי שדיברנו עליו קודם. בבית החולים אל-אקצה טוענים שאזל לגמרי הסולר ואין חשמל. יש תיעוד יחיד, תמונה אחת שמיד אני מקווה שתוכלו לראות אותה, של בית חולים בעלתה מוחלטת, וגם בשיפה יהיה צורך לעשות טיפול שורש. בינתיים הפצצות מסביב ומתקרבות. שורה תחתונה, התמרון מתקדם, האש בלתי פוסקת, התכלית לנתק חלקים מהרצועה מהמערב ומהמזרח, ובעיקר לשלוט ברחוב צלח הדין, להבדיל כביש 6 של הרצועה, שחוצה אותה מהצפון ועד לדרום, תכף תראו את המפה. התכלית למצוא כל מחבל, להשמיד את התשתיות, להוציא את האויב משיווי המשקל, נתפלל שכוחותינו יצליחו. הנה אתם רואים כאן, זה רחוב סלח הדין, הוא חוצה ממש את כל הרצועה, מהצפון ועד הדרום, האש מתמקדת במרכז הרצועה, במרכז עזה, בעזרת השם שהכוחות שלנו ימשיכו להתקדם בזהירות ובנחישות. מגי. אמן ואמן, תודה.